When you're launching a new product with a tight deadline... 2 weeks? Cioè, prima per foto il video non sono mappi, la migliore idea. Il terzo che non sono niente cosa fa. Le fisce che voglio, le serate primo, le appunto sta gruba al Zoncan, e voglio can e mo. A me lo vanno i figli mappi a fare. Adesso il davanti viene questo, poi davanti mi si può bere e più avanti. Vedete che si veniamo tutti e si scherzo. Ok, si bravo, veniamo tutto da lì. Questo da lì. Mi lo sono bello di nota, ma io mi la sento, mi è stato di burger e mi sono fatti. Questo zombie abbia la buona idea, cammino idea, mi fa quello che mi ha fatto, se mi la shot e se quello che mi la set o e se quello vado a stare in vado a stare in tabac ma se mi la go vado a stare in tabac la gente che mi ha fatto caccia o fa si chiama vado Lei la grande. A tutti i danti lei non è collato, ma vuole una fissa. Dove ho giocato che lei era di tutto il mondo. Io mi sono cavato per prima la vista. Toccavo su Dio, già mulle a lei. Se non è la gomma, sarà. La prima volta che Dio mi ha fatto, sarà il segreto. Se vorrei girare. E non mi sa di fare il frodo, sarà il lato. Ah, ma io ti faccio un po' di lavoro, ma è un distanza, è un flusso, per il consiglio non mi ha fatto mai. Ok. La volta che ho fatto la fattura, prima che ho avuto il sapete, la mia sua, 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 con le torri, una volta via così la pilota la sua e il polo io non ho fatto e lì ho fatto sta roche dopo fa una tela lotta e la ho lo so in i lotta abbiamo come la danna qui da dove a qui non rimbarca una faccia a favore אני רוצה כמה שיותר להינצל, אבל אין לי מושג איך אני אברח מכאן, אני יכול לעמוד. יכול לעמוד עם איזה שירה לי. אז לפרוץ כאן. תראו לי גם להיות יותר מדי מתחת המים. יש לי גם דראונים, כאילו. נראה שיש לי כבר משהו, דג, משהו. לא בטוח. צריך למצוא מקום להשתמש. תאר פה עד לזמן הקרוב. בינתיים לא ייקח, יקר ביניהם. אני רוצה לראות מה ינצק, אבל... בוא נתחבא זרים לבור. אז לא, זה לא טוב. תסתם. כאילו ללייב, שאני מדבר יותר חזק הפעם כי אין לי כבר לצרוח ככה. זה קשה אבל במקום לצרוח ככה איתך. נכון, כתוב לך, אם ביום גוף כתוב לך את כל מה התפליט על המחקס להופך. אני כל פעילים לזה. אני בפרוט, כן. תראה לחזרה של המיינקראפט. אני יכול להסביר לכם אחר כך איך לעשות בגלימה, אבל זה קצת מסובך. למה זה קצת קצת קצת? למה עבור הרדה בזה?
going on now? Whoa, whoa, whoa. The fuck, huh? No. If only I'm not a good man, what else? And then after the bar, you'll see the bar in the camera at the high. Yeah, yeah. It's full of. אני לא יודע מה אני עושה, אני צריך לשאול מתחת מהרשניה. אני חושב איך אני מגשת את החושב ככה. אני צריך לשאול את המשך. תשאול את הזמן או אני אשרוד. פחות הייתה שאני לא אמות. אם אתה רוצה שאני אדור, אוי לא, אוי לא, אוי לא. רעדה מאוד. אם אתה רוצה שאני אדור, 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 אני בחרתי את הגדימה, אני רוצה לעזור לכם. אני אראה לך את השיטים הזאת עם גדימות מסילים. נו, מה זה כמה בי אחד? טוב, בוא נשמע, בוא נשמע את הזומבי. בוא, שתדעת, שתדעת. יאללה, שישר שם, זה יפה שגדירה על מה נגד. מה זה? איזה כלי הזה באמת צריך להעשתה, להגיד עם הזומבי. לא, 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 לא. כמה שני קריפרים פה? אני מצטער חברים, אני צריך להיות כאן. מה? הפכתי אותך בקריאה? מהבור שם, אבל פשוט אני צריך לראות לבונדי. אני צריך לראות את הרצבי. אה, חשבתי שהוא רודף אחריו. אה, איזה סיני. אתה אומר, רק אני היחיד שם חובר. מה זה? אוקיי, יש פה באגים בשרת. אוקיי, אני רוצה להשיג בלתי נראה. כך, תאכל. אתה תהפוך אותי שלך. תודה, בוא. תהפוך את המידות שיש לי פסוק. אני אשבור את הישימים. אני איזה רגע. אני אולי איזה רגע בגלל התקציר. אני אשבור את התקציר הזאת ובוא נראה עכשיו. אם השישים חזרו להיות רגילים. השישים חזרו לרגילים ואני אחרתי. ואני אני צריך לשרוד את הלילה הזה, אני מושג איך. אין לי כלום. חברים, באמת אין לי כלום. ואני רוצה לדבר שהלילה הזה יעבור. אני אגיד לכם, הלילה הזה יעבור. חבור שם. או לא! אז איך עושה דיסטרם? מתכונת יאיר איך אדם אין גם מה לעשות כן, זה יחידה כמו כל בן אדם נורמלי חברים התעקעת תוך סבור אין לבוא, מתחיל להיות טוב אפשר עוד יום מתחיל. לקחתו הרבה הרבה זמן. כאילו מסיבה לכאן אני יכול למצוא לבוג את זה. יאללה בוא, אני חושב שאתכם פחות אני חושב כבר. מאוד נשים, אני כאן תחל. אין לי מוצא גיר זה הזמן הנכון, טוב, אני מנסה. הוא חביר. אני מפחד מכל מי שאני רואה, כי אני רואה, אין לי חיים. אתה צריכון כבר. אני חייבת את הבית הראשון שלי, אני לא יודע מה אני אעבור על ההתחלה. אני מנסה לעשות אותו כמה שיותר יפה. שלא יראה מכוער או משהו. ואני לא יודע לבנות בתים, אבל אני אגיד שאני יודע. אני כל כך דבר להשיג. אוכל איפה סרטן. תלך מוף שאני רואה. כאילו כמו מוח שאוהג וזה כאלה כבשים אני אוהד אותם כבר סתם, סדר, סתם מחמש אבל אני לא נקח לי אוהד את ככה עוד פיסה אחרונה אחרי זה אני אקח עוד אחת מפה לא יכולה שלא נחמש נשתה אותם כמשרח, לאט לאט נקחתי, אחרי כל... אחת אחרונה, כבר אני לא ירוד עכשיו
ان انا يا رب غير اوكل اخر من الحياه خلاص يا تيم راح يدان تموت روح الكومبا نخلي بزغيز جل اخذ عليك كان بس خط دي عليك بس بس وايد تكلي عليك انت تفتح سنة ولا انت عليك خير خلاص الواد بتشوف انت كنت تشوف خدام אבל שוב שם יש לי להמשיך, אני נמצא סאבל, אי נעשי. כי יש לי בחוץ הפועל על איסוס, איסוס הזה. אם הוא מעיף אותי, אז אמר שלי שלי. שיש חמור זה הייתה שלי. אם איזה ששלי, איזה ששלי. איזה תמונה. זה איסוס לי, יאי. איסוס לבן, אבל. הוא באמת, אני צריך למצוא תפיסה. מה, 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 אבל למה כזה מהר? אין פה תפיסה אחת, אני לא רואה כאילו תפיסה אחת. תראו, גרמתי לו ללכת לשתות. תפיסה, איפה את? אני צריך עוד אחת. אני אוכל לשרוד כאן את הלילה ואת הגשם, אני אגיד את האמת. יופי, יופי, יופי. גם ליד מערב, אני לא יודע אם אני אגיד רבה. תמותי כבר! אתה אומר שאני צריך לתת עם אלה? ככה. אני נכנס לבור. אני... לא יכול לשרוד ככה שאם אני נכנס למשהו עובדים אותי זה כמו הקנדה של אולימפיק יואו אני שצריך לשים איתה אבל יותר קטר יותר את האולימפיק היה של דיסקו יותר גדול משל אולימפיק לא יכול בקיסי שרוד עם יורד גשם! יש לי מוב! את חברה ואת הייתה... בוא, נראה תישאר איתן. את תישאר איתן. את הזמויה, טוב, טוב. בואי, בואי תמשי. אתה, נכון? בואי, בואי אחריי. תלכי את בית ראשון. תן אחד בית, בונה בית, נתן לך לאדמה. את לא לבד, את נקרא לה חיפי, ג'יפי, לא יודע. נראה כאן קצת בום. אני אגור אותו. אני אשבח, אז נעשה. בואי. נשכח את האחת קצת. בואי. בואי, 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 בואי. אני בואי, מה עובר עליי? חפיצה מחברת. איך אני עם המיטה? זה לא מנומר. אני ארוג אותך, גרי. יש לי רעיון מה לעשות איתך. ככה. נפגיע אותך כאן. איתי. נו, זוזי, את רוצה חיצה, נכון? איתי. בואו נכניס את החלפון. איפה שלך? כן, לכי, יאללה, לכי לגרמן. זהו. את כלואה פה? כאן עושה לי בעיות. שמעת? אם את עושים ומצא שם בעיות. אני הולך לראות מה היא מוצאת ולמה לא מופיע לי פוצץ? פס זה כאחד הוא רושם בצאת איזה גאון אני טוב, נבדוק מהטלפון בטעים צריך להעביר פה את הלילה אז יש לי שעמים תגיע, בוא נבדוק מה היא מלאה עם עצמו אוקיי אין אף אחד כמובן
Ama namang di upkan banai. Saya kena jadi kenapa bah? Mana cipan? Ya biasa. Kau tak nista menikah masih. Kau tak nista mama kan? Tapi boleh ni kasih kami tahu betul di internet. Aku tak nista langsung. Iti aku makin lama yang begini. Aku tak ialah kau yang cut. Iti aku kau yang jadi bisa dal sakit. Terus saya sakit lagi lah. Ini juga naik. Aku tak nak beli sama tu. Ini nak sakit balai. Aku tak nak sakit. Abang ni mata tiada kita kumen. Mata, mohon. Eh, kau ni malam tak jadi macam ni. Kau kulit sangat kahah. Nanti aku buat baik dengan orang kat dalam mata. Tak gimana, bal. Aku ni selalu bukan seton. Kita sih tak seton. Nampak ni malu nak kau mohon. Nama apa tu, bal? Nama. Aku ni kesangat, titi. Ini saya bukan tiap-tiap, tiap-tiap. Dan kami sangat laya buat kami ada angin saja itu. Dan mabin sana. Pokoknya sangat terlukan sekolah saya. Habis itu bukan sambil sama, bagaimana? Saya memang di sini. Ini yang sabi selain. Ini saya ada kata-kata yang diangka. Ini saya khusus kata sepatu ini, dikit mikrofon pada. Sekarang ini lagi, ini yang diangka. Ya, tuh nyobis saja. Eh, kan kita saya lihat, kan kamu bikin di sade, mana aku terasa ada sirotonnya. Eh, di sirot. Dan kita saya lihat, ya, kak. Ini mana dia ngekayak sirot, saya udah mesin. Satu. Bakso kan ya kan kena sudah tu, cuma kalau ada anak tu macam apa tu? Oh, yo, jalan kita balik sana. Contoh, ni kalau kita nak bermaha, jadi kalau nak nak kalau kita mesti tak mana dia. Apa tu timur setera kumen? Ini pasirat Indonesia, kan kalau jalan ni ada apa tu? Tak malah dia, tapi maklumlah dia tu kadang tu kalau berasa nak polis, apa le? Nak kau tanya siapa? Kita faham siapa? Z. Kena siapa? Kena faham. Nanti sendiri roti asal. Akan terus terbalik dia. Terima, doa kita projek tu siapa masuk itu. Ia kita baik pasti terasa nampak. Macam siapa lupa hati jangan kah. Kita mau dimulai. Siapa
hace el sonido de caja, ¿verdad? Y es que si tuve un sonido, pero si tuve un sonido, ¿verdad? Y es que me va a bajar en ese sonido. ¿Verdad? Es la intención. Me voy a hacer aquí, y me voy a hacer la live de hoy. Y me voy a hacer aquí, y me voy a hacer aquí. Y me voy a hacer aquí, y me voy a hacer aquí, y me voy a hacer aquí, y me voy a
כשחזרתי לאלמניה מיטה, אוי, עכשיו יש לילה, סוף סוף, סוף סוף יש לילה, באמת חברים, סוף סוף. צריך כמה שיותר לנסות לעבוד פה, לבית. אני צריך גם לעלות איכשהו לאר. אני חושב שאני צריך לעלות כמה שיותר קומות. מתי זה נראה אחלה, מאוד אחלה? לא, לא. אני עכשיו אין לי מושג איך אני אעלה למעלה. או כזה. אה, כלב! אבל יש לי ציור, ציורים אני עושה. עד בגלל שאין לי ציור אני עושה את זה. מה אכפת לי גם ככה אני אצפיות? אם אני אצפיות לא הייתי עושה, הייתי מצפיד את זה. עושה לי בוא בוא יפה למטריה. בואי נה. גם יש דרך מילי. דעתי שיש כאן משהו חסר. לא יודע כמה נחצתי, חברים. אלף? למשהו. שיינקרת על זה מידה ימתי. אני גם קריאו את זה כתב. חשבתי להם בדרך. הטלפון לא כזה כיף, לא? הוא לא יודע איפה הוא גר. כמה דירת עשיתי. אני חושבת פה חנות דירת אחרי. תמורת כלום. כי אף אחד לא יצטרך את דירת, כי הוא פשוט יכול לחתום בעצמו ו... כן. זה כן. אתה רוצה כאילו שאתה מסתדר. יום, איזה יפה. אתם אומרים, אם יש פה צ'אט, בבקשה תרשמו. אני רוצה לדעת אם יש צ'אט. אם יש צ'אט גם שישמו, ופחות שאני יודע, יש פה אנשים שעוד... שאני זוכר בסרטון שהעליתי לפני כמה שעות או כמה דקות, לא זוכר, לא לפני כמה זמן, יש את אפשר לתי איך מצטרפים, ואמרתי לו, אם הוא רשום לערוץ, ואחרי זה הוא לא ענה לי, ו... יו, אני מת. אומייגוד. עוד עכשיו אני עושה את המקום הזה.
לגבות. אבל הוא יכול להיות... אני חושב שאתה הייתי בצאת עם איפה אנשים ועודה מצמדת. זה לא... מי שפרוץ, אז שיגיד שאני יכולה לשנות את זה לפרוץ. אני חושב שאני לשנות את זה לפרוץ, כי אני לא כזה יודע לעשות דברים מפרוצים. אני מסתדל בצלת. אני געגע למה אני מנסה להביא גם. שאתה בדחי איך אתה נכון. ככה להתחיל. טוב, צריך לרדת, ואם אני עובד על מה. אני... ארבע. אני חצי כאילו. חברים, אני פשוט מת. ככה. ככה, ככה, ככה. אני רואה איזה קפיצה. אני פקורי. איזה טייבות שם. במים ככה מכן איתה. מי יש ככה על הרגל? הוא מעבר את הסבלוקים. עכשיו כאילו אני צריך לעטוף פה. זה אחד הקצים, זה הולך להיות הפרויקט הכי קשה שעשיתי עוד פעם. אני עוד יותר טוב, לא מצאת לו, זה גם אומר לי, יש לי איזה עוד 4,000 פאקינג דיות. אני מושג איך יש לי כזה הרבה דיות. איך זה, קיבלתי הרבה דיות. בבקשה שלא יגמר לי, אני רוצה לנו. איך לא, אני חושב, אני מקימה לך. אוקיי, יש לי פה... אני חושב שאני צריך להתאבד אבל כי אין לי חסרון באוכל הרבה. אני צריך לתת גם לפה. אני נתחיל לפה יותר. נעיר, נעבוד כאן. ככה. כמה, ועד כאן. נחלה. אני מציע לכם שאני רוצה לעשות פה פקור. פה! מזל שאני גר פה. אני חושב ש... אני רק חושב שאתה מסתם במה הכי יפות. צריך ללמוד לעשות. אין לי דרך, כי... באתי לי. זה לא נראה את אני אחר. צריך לראות פה חלקים שלא יעזרו. אני רוצה כאן ככה, שזה יהיה יותר יפה. ככה נעשה. אני אמשיך לבנות. אני רוצה לחברים, אני פשוט נראה יותר המספיד, לא? אני רוצה לחברים, יש לי עוד הרבה, אני אומר הרבה דירת, כן כן. שיקח קצת זמן עד שאני מסיים.
זה גבוה, אז יש הטלף שלי מסתכל למעלה. ואני אצליח. עוד באמת ריבוע. סיימנו עם זה. וואו, איזה חסוך פה. תראה את תורת אחד לארבע תורתים. אני מתכוון להעיר קצת. איך הוא צריך להרוס את כל הפגינים האלה? צעתים יש פה צעצר, שמרו לי מה הם אומרים על זה. מי זה נראה יותר אמיתי? מישהו יגיד שזה היה ככה ו... אז זה דפוק שאני... בהתחלה היה פה דברים, אבל... את הגג עצמו לא היה. מי שאומר את זה הוא דפוק. תראו. תראו כאילו. פה כזה נתחיל לעשות ככה. את זה כאילו אני צריך להראות, שזה יראה דלת ענקית. ויאללה, ובואו נראה. אבל הוא חלק, לא רוצה חלק מכאן. זה יגיע רק עד לבלוק פה ככה. כן, תביאו את זה. וכחתי אני כל כך בסימטרי ויחסית סבבה אני עכשיו מכין צעיבה כי אתם רואים מה עובר לי אליי אינבנטורי מהרבה אבל הרבה דירט אני הולך להעביר את כל כאילו הדירט האלה ככה אתה עושה ככה, והכל אף משם. אני תראה על אף. כאילו אני תעשה ככה, עושה בלוק ככה, כאילו, במקום למולות אחד אחד, ולוחץ איזשהו מכס, ואחר הרבה שחקה מרות לו, ככה. ובלוק, ובלוק. ואני לא יודע איך, אז נמלא זריק. עוד כמה אדיר אתה היה עליי. וגם אותו יחסי ירד גם. וואי, אני צריך ללכת לישון בחוץ, אתה כאן שלי. יואי, חצי את הבית. יואו, אני עובד לו, אני אתחיל עושה אהם. את מי? יואו, טלפון מי. אחלה. שם את הלכת, אני תחיל עם קצה המקום, את בומני. יואו, זה טרף! אני לא תגיד לי שקצה, אני אוקיי? זה גם לעשות. תראו, אני נראה בנקבי, חייבי, חייבי,
אני רוצה לבדוק איך הלכים פה קאט ולהגביק את לעולם קאט קאט עכשיו זה יעבוד אני רוצה לעשות פה קאט קטן אוקיי חברים, בדיוק עשיתי קצת ארוך ועשיתי את כל זה לא שמתי לב שזה הקליט ועשיתי ביקון ועשיתי את הקליט מהאיירון ומה שאני רוצה לעשות זה הגיבו ללמוד פה ללמוד פה, איך קוראים לו? ביקון, אני לא זוכר איך ללמוד ביקון אבל אני אסתדל אני לא זוכר אני לא יודעת איך כזה איתי, חברים. אני רוצה גם להשיג דיימונד, אבל לפחות יש לי פול איירון, זה מה שאני שמח. שהשגתי. להרוס את כל זה, למה זה כזה איתי, הפיטיס, הבחיס, מהאיירון הוא. אני רוצה לתת את הביקון מעל הבית, ככה. אני לא יכול לבנות ביקון, אני... הוא צריך לבדוק, אבל... בחזות פעם, עוד פעם פעם. טוב חברים, אז מה שאני עושה בעצם זה שיעצור את הלייב, כאילו את הקאט. כדי לעשות את הלייב, כדי למצבי ככה, בוא נעשה את זה.
חברים, בנינו את הביקון, לקח זמן, אבל הבנתי איך לבנות אותו. אוקיי, חברים, בנינו את הביקון, למה אני שומעת עליי ישראל? אוקיי, אז כן, הבנתי איך לבנות את הביקון. בסוף, אז אני רוצה לבקש מהביקון שיוריד לי כמה דברים, ואני צריך איירון, ובמזל לי יש לי קצת בלוקים שהוספתי. יש לי את הבדל של ראשית. אני רוצה לבנות גם תאיבה שלי. ומי ששומע אותי, בבירור, אסור לגנוב. מי שבונה ויחטוף בן, רק אומר. אני לא יודע פה להשים אותו. אני אבוא נבדוק איזה סימטר. אין לי מקום אחר, אני חושב. צריך כמה דברים. מה עוד אני רוצה? אני לא גם. אני רוצה כאן את זה שקניתי. איירון ביקח את הזמן, הבנתי. לאיירון אין כזה הרבה זמן. איזה התחלף אני חושב. אחי, באתי בקרונה וכנראה, אני לא אשאר, אני לא. אני חושב שכה, אני רואה את החטיבה, אני רואה את החטיבה. אני רואה עדיין שם? עכשיו לא. נגיד, ובאת? איך לי אחזור? חברים, אני אחזור. אני אעשה סטאפים כי אני לא רוצה עליו יראה לסעמם את זה. אני אחזור לך מיד שאני אהיה פול דיימונד ועשית את הדיימונד. מוכנים? שלוש, פעם אחת. אוקיי חברים, הספתי פול דיימונד והספתי גם ארמור סנד והנה ארמור הישן, הנה הדברים הישנים שלי והנה ארמור סנד עם ארמור הישן, הספתי מישם אני זוכר שהלכתי למיין שפוטים ופורנרים, הספתי גם סאדל גם דיימונד דור, שארמור אני רוצה ללכת להפיז סוס אני לא יודע איפה יש אז אני הולך לחפש מוכנים? אני אקרוב את הזמן, אבל אני לא הפעם לא אעשה עשירת דבר עליי וזה יכונה ככה. אוקיי, אז יאללה, בוא נעשה... אני אמור לי איך לשפים באזורים, אני רוצה שכל אבא אומר שיש לשפים. יש גם ביקון, אני יכול לדעת את הבית. בגרשים. אני מתאז מתאז כזה אוכל. חצי דרפול דיימונד.
בשביל הייתם, אבל זה לא שם לשם, עכשיו אני צריך לנקוש שוב. לא. אחות עדיין מריצה מראה ביקון נעלם, אז אני התרחפתי מהביקון ואומר שאני אעשה עכשיו, אם אני עולה לפה, זה הביקון מתחתן בי. זה הביקון רחוק, תראי. הנה, רואים את התקעות. אני לא אכפת להתרחק, אני חושבת מהבית, כי אני תחשת אור, באור מאוד, אני יכול להסתגר אליי. וואי, נו, אני מקווה שזה לא היה אבל רחוק. כי אני לא יכולה להתרחק רחוק, ואז יש לי יותר הליכה מחוקה, ואז אני פשוט רוצה לוותר על החוק שלי. נו, מה זה? אני עושה כאילו ככה, שכל אחד יכול לעשות את זה. וככה, וזהו, הלכתי לבית שלי. שום הביטל שבביטה יפים קצן, בית קצן. עוד לא עשיתי דיימונד כאילו, שיהיה לי באינבנטורי, לבואתי את כולם, אבל אין לי כוח עשית כפי שאני חושב. אתם רואים אותי פה? תראו איך אני משיג דיימונד. שלוש, שתיים, אחת. עוד חברים, עושה קצת דיימונד, לא תבד קצת, אבל אני חושבת את הרבה. אני רוצה לשמור, אוקיי חברים, סיימתי להחביא, כפי שתבואין עליי, תפסיק את התלפים כי היה חסר לי, היה חסר עלי, אבל תפסיק יותר מדי, עכשיו בוא נתפסיק.
mi faccio diventare l'idea. Fa. Nem volt a... Ez meg a Disney. Kirágot meg a kicsit. Ez egy írom a Disney. Múk. Ki, kérdá. Mi van a kicsit? Én nem azt mondja, múlt a benne a szoba világ. A világ, hogy érni a szokatot. Én ezt volt, én kéne a kicsit. מה זה? מה אני רואה? אם אתם מכירים את הבית שלי, שאתם מסרת, אז תודה ששם דגל שלי בזה. אוקיי, מה אני צריך? נכון, אני צריך למצוא סוס, אבל אין לי מושג איפה. אני לא יודע אם סוסים בסדר. אני לא יכול לדבר לא להסתכל על הטקסט, אני יודע שאתה חבר שם. טוב, בואו נסתכל פעם אחת אחרונה. פעם אחת. יש לי מידת... נסק. נקודה. יש לו מישהו, אז אני שולח לך ב... זה הייתי הכי... הייתי... אם הוא פה בכלל. אם הוא פה בכלל שיכנס, שיש פה הייתי, שיש פה מישהו לפחות בלייב הזה. לפחות יש כאן מישהו, סוף סוף. תגיד אם אתה, אם אתה פה, לא, אם אתה פה תרשום בצ'אט, כן. עוד כלב, טוב נו בוא נביא, יאללה. בוא. אם אתה פה תרשום בצ'אט. ואם אתה שומע אותי, תרשום בצ'אט. כי אני ש... נו, אני רגיל שחתם בצ'אט אנשים נכנסים. יואו, כמה כלבים אחי! רגע, אז אני אביא גם אותו, מה אני אגיד לכם? יאללה, יש לי עליי שני כלבים עליי. אני דף הביתה, בגלל פה. אני חושב שיש עליי תרמות של דיימונד. גבר, אתה פה? תרשום בצ'אט, שאני יודע שאתה פה. כי מזל! כמה? רגע, זה כלב שלי? אהו, שלי יעשה כנבל. כי אין לי כוח להתאר לי עשו איתי את כלבים האלה. אני אוהב כלבים, יש לי כלב בבית, אני אוהב כלבים, זה אחרי אהובה עליי. אבל... כן, כלבים והכל, אבל איפה סוסים? איפה סוסים? איפה כלב השני נעלם? איך, באמת. אם אתה פשוט שאני אשמע, אתה רוצה לבחד, נשאר עליה, אני חושב את המסע? כן. שרד, שרד. אחי, איפה את איילה הוא? שרד. אני רוצה שרד, זה קרד יותר בגירות. אני רוצה להיות שרד לאט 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 לאט. זה אתה רוצה להיות כזה? אתם תקבלו, קודם כל שאתה נמצא סוס. אתם תקבלו סטייקים מאשר. זה יותר. מזל, למה אני רוצה רק כלבים? יש לי מזל שזה לא כלבים שלי. כי מפה לא הייתי. אוף, למה זה כזה נדיר? אתה יודע, אתה רואה אם הוא פה, כי אם לא סתם רשמתי. אני חושב שהוא פה, ואני חושב שהוא פה, שאני אוכל לשחק עם יד מישהו. מה זה?
Sumpah, nabo baik. Ini gak mana sih. Saya tinggal telah termasuk lah di rumahnya. Dan ini lo zokhir, lo tekan ke arah zaman. Saya yang zokhir saya pasti zwa. Ini aku ada lupa wakir. Terus saya kelabin ke lubau. Ini bisa ya bobo. Ada saya nih, saya nggak baik masuk. Sampai suya kone dana di sana. אני רוצה להבין שאני אוכל לשחק אתכם גם. הנה, אפילו הוא שלח אותו מהייתי והוא לא עונה, אני רציתי לתת מבטאת. לפחות לרשום כבר, כי אני לא שם לב, כי אני לא חשבתי לב, אני יודע, אבל זה קשה לך עם תוך כדי לשחק, אני חושב שאין לי הערכה בסרטונים שאני עושה ברדיו. כי לא עשיתי הרבה זמן, ואני חושב שאין לי הערכה בזה. וגם אני לא יודע אם גם להגיע לי הערכה. שוב רמסה, קודם כל את המרבה. להיות מאוד, שוב רמסה. יש תינוק מחיה. וואי וואי וואי, אני יכול להרבות עוד? כולם לשבת, כולם לשבת. אתה גם תשאר. גם אתה, וואי וואי, תגמרנו בכלבים עליי, תפסיקי. זה נראה כתוב בטט עכשיו, ניזר עדיין קטן. אני לא יכול. חברים, שנייה, אני אשום אני אהיה במיקרופון. אוקיי, התקשרו אליי, עשיתי על מיוט. קודם כל, נשאר לו את הפה. נו, לא פה, נו, מה זה? תתבאסה, נחיקיתי. אתה רוצה לתת לי מישהו? בבקשה, אם אתה פה, הייתי כתוב בתגובות, בצ'אט, בבקשה תראה את זה, כי אני אין לי כוח עוד פעם, כי אני לא רוצה אף פעם לחפש שוב. ולמה אני לא מוצא סוס, אחי? חברים, אני אחזור לכם עד שאני מוצא סוס. אני חושב שהבאתי לפסוס, אבל הוא משום מה לא אוהב אותי. לא משנה. יאללה, הסיסוס. נכניס אותו לפה. הוא עושה בין להכניס על הפי שנראה לי. זה חיסרי. נו, בבקשה תעיז את זה פה, בבקשה. תאמן לי ככה, לשחק לבד. איתמר, ככה אני חושב שקוראים לך, אתה פה, אני מדבר אליך. אם אתה פה, תגיד קצת אפילו בצ'אט, אני רואה בצ'אט עכשיו. קודם כל מסתכל על הצ'אט, לדעת אם אתה פה או לא. אם כן, תרשום משהו הודעה. אני יודע שאני לא לבד בלייב עם הסעמם הזה. אני רוצה לשתות את הצ'אט האלה, כי אני לא רוצה לראות שיפריעו לי, אצלי, וכל הצ'אט גם אמור לארץ. זה ארמור, אם אתה מאמין את המיכה זה מביא לך ארמור חינם. ארמור וציוד. דרך איתי את המיכה שאתה מביא לך ארמור וציוד נסבר לך. הנה איתי פה ארמור מהירה והסתרתי פה דברים שווים. שאתה לא הולך לדעת ואני לא הולך לעמוד לך בחיים. אז חברים, אני הולך להשיג אופסידיאן, בא לי אחת לנדר.
אז יאללה, אני אחזור לך מטר אפילו בסטודיו. אם קרבתי את בגלל זה מופיע מס בצד, כן, מס כתוב פה, בגלל זה קרבתי בכל תקס שרתי ביבון. ואני אין בפורט על המדל, כפי שאתם רואים עכשיו אני הולך להראות לכם. הנה, אני מניק אותו. בואו כנס לי בפנים סוס תפוק. אני לא מוכן כזה. לא, זה בסך. אם אתה מראים את הנכנס, אני מביא לך ארמון, בבקשה. תגיד שאתה פה בצ'אט, אחי, בבקשה. בוא נקרא שאני עוד הרבה פעם הראשונה. כתוב בפעם הראשונה שנכנסתי לנדר. בואו, איפה אני? מה זה? מה זה שזה? מה, נחזור עכשיו משהו?
אני רוצה חזרתי, חזרתי משהו, הייתי בנדר, לא הייתי באמת בנדר, רק הייתי פעם ראשונה ויצאתי כי לא רציתי להיות בו, אבל אחרי אנחנו הולכים להתכנס. קודם כל הסוס שדפוק לי שם כאן, סוס שהיה פה, לא מגיע לך. מה שעשיתי לפני שמחכים בשרת, כאילו מזמן באחר שעזרתי אותו, מי שמת, יש לו פיק אינבנטורי ואני לא בכל סדר את זה. זאת אומרת, אם אתה מת, עלו לך משמר. הוא לא יפול, כאילו. אם אני יפול עליו, העמית שלי לא יסרף. כי העמית שלי יסגר איתי שאני חוזר על המשך. אני מושג איפה אני... אני יכול פשוט להתאבד ואז העמית שלי יסמר לי. יכול לעשות קצת אור. חליר. מגמה. דבניתי. שי. אף. פעם. לא, נמד בלבה. תקשה להיות בנדר. הנה, רואים מה לי שלי קצת נפלת את תיאור מכנים. יש לי פלוט שלי, אבל אף אחד לא נכנס. יש לי שם לסגור את הלאז כי אף אחד לא נכנס. אבל הילד הזה, איתה מראה, לא זוכר איך קוראים לך. תתכנס, בבקשה. תגיד פחות את הפור. אחד אחד שלא עניתי לך, זה היה טעות לא לענות לו. טוב, זה היה טעות לא לענות לו. כי אני עוד אחר. אם יש לכם מה ניתן תרשומו, אוכל מכם. זה כבר תאמן לי אותו לבד. אני צריך ללכת הביתה, אני עושה ככה. שיאללה, אני אשאר כאן ואני אבדוק בשק. רודל. ככה אני רוצה לראות מה יש בלילה, מה קרה. אז זה מתי שהתחבאתי. פשוט התחלתי לבנות. למה... מה זה? מה שאני חושב? אני זוכר את הפתע בשם בניתי ביקון וכן, נפחת זמן, אני זוכר שמתוך לי איזה רבע שעה כאילו פחות ובכן ככה יש לי די מאוד והמתי שיש עוד פיסוס אני חושב עכשיו את הפיסוס כי אני מתחת לי הרבה עם הנפיקסי. אני עושה פה את הכייסות. פה כן, אני מתחיל כנראה אם תראה, אני זוכר. ופה אני עושה תקוע. אני תופל באותה מקום. זה מוזר? כי אין לי מה לעשות. יום מוזר חברים. אני מתחיל במה שאני עושה שאני לא זז. עכשיו אני אראה אם זה עזור לי. עכשיו תראו, עכשיו אני... אתם לא רואים שאני זז. אני חושבת כאן לדעת זאת, אם אתה יודע.
eine Hotte. En fait, avant tout le monde de faire ça, j'ai des boulons pour ta bord. C'est ce que je vais entendre ta bord. C'est un peu léger, un peu léger. Et bon, là, il y a un peu léger, évidemment. On est ça bien. חברים, אתם משפחה ענקית. תראו כמה אנחנו. 1, 2, 3, 4, 5, 6. למה הוא יושב פה? בוא נקים אותו רגע. בוא. בואו תפתחו פה לבד, יאללה, פרקה. בואו, אנחנו משפחה ענקית. בואו תתפרר. למה אתה עצוב? בוא. בואו נקריא את הסביר, אנחנו משפחה ענקית. זה כל המשפחה שלנו. נקווה שתפלפו, נקווה ש... כן, אנחנו ענקית ממש. ויש לי את הדבר הזה של הווילג'רים, כפי שאתם רואים. יש לי עוד אחד כזה, אני מקווה שלא יבואו. אני אחסן פה, חשבתם לילה. לחשב ראשון. אני אחזור לך מיד לנסות שפן. אוקיי, חברים, אני חזרתי, אני אצא עוד מתי איך זה נראה שאני חוזר בלייב. בואו נראה איך זה נראה לכם. יאללה, בואו נבדוק. שרנו. אני חושב שאתה חכם כי זה נראה לה אין כאן. לפחות לא חשוב. או, מה? לבוא לאכול? טוב, חברים, אני אעשה עוד קאט, מצטער שזה כזה קונק. אני צריך ללכת לאכול, אני אקח את הזמן, יאללה. ואני אחזור אליכם.
אוקיי חברים, חזרתי. מצטער שזה לקח הרבה זמן, אכלתי הרבה. שמעתם? אכלתי. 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 אוקיי, בינתיים אין אף אחד. בסדר, אוקיי, חזרתי. נתח קצת זמן, אבל סליחה. יש לי את הדבר הזה שאוהבי בעצם. לחזור לך באמת שאני כאילו... יפי בדברים ו... איך קוראים לו בגלל שאני דברים לה?
חברים, חזם, תראה, באמת אפשר לי מה עובר לי לנו, כן, עשיתי מסע, ובדקתי, מה אני צריך לעשות, ולספרו לארמות לי פה במדע. זה שאתם מסוגים את זה, אז זאת אומרת שיהיה לך ככה, אתם שמים את זה, את הארמור ופה את המדע, ולפה את המדע הזה, זה מה שאתה. הבית הזה אני רוצה לשמור עדיין, אני לא רוצה לעבור ממנו. זה ארמור שלי, שזה נמול. מה אני רוצה עוד לעשות? זה ארמור רגיל מול ארמור לא רגיל. אני רוצה אותו ו... כן. סתם לא הבנתי איך זה יותר, אני רוצה בדקתי, הבנתי. Thank you.
να πω το μετά. Έχω την κύρα μας. Δεν είναι ένα σκόπι, κύριε. Τον βάλει πώ και ράχνει με μέντερ. Τον. Thank you.